אתה גר? מהר. בבית שלי. ואיפה הבית שלך? ברחוב שלי. איפה הבית שלך נמצא? ליד ההורים שלי. אוקיי, ואיפה ההורים שלך? בבית שלי. תקשיב לי טוב. אוקיי. באיזה רחוב נמצא הבית שלך? אתה בטוח רוצה לדעת? כן! ברחוב של השכנים שלי. ואיפה נמצא הבית של השכנים שלך? לא, נו, אני לא אספר, אתה לא תאמין לי. למה שאני לא אאמין לך? אתה הרי לא שיקרת לי פעם אחת! אוקיי. אתה מוכן? לא, אני לא מוכן. באמת? לא! אז אתה מוכן או לא? ילד, אני מוכן. יופי. איפה השכנים שלך גרים? אוקיי, בסדר. אני אספר לך. השכנים שלי גרים ליד הבית